למעשה בראשית, בכל יום כתוב, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וירא אלוקים את כל אשר עשה, כתוב כל יום טוב. טוב. ביום שני לא כתוב, אז בשלישי חזר פעמיים כי טוב. והנה ביום האחרון למעשה בראשית, ביום השישי כתוב, והנה טוב מאוד. וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. ונשאלת השאלה, אם הציון בכל אחד מן הימים היה טוב, איך הגיע הציון המצטבר לטוב מאוד? איפה הייתה כאן הקפיצה? ביום השישי, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. יש כאן קפיצה שלא תואם לממוצע. אני חושב שהסבר הוא כך. אתם עוסקים בענפי ייצור ותחומים שונים. כשאנחנו מייצרים איזשהו אינסטרומנט, הוא בנוי מחלקים שונים. אנחנו בוחנים כל אחד מן החלקים בחינת איכות, לפני שמאשרים אותו לצאת להרכבה. כל אחד עובר בחינה. הוא יקבל את הציון. הוא עבר את הבדיקות, טוב, משגרים אותו. יצא מהמכונה, יצא מהיחידה. אבל מהו המבחן האמיתי של מתכנן, של המתכנן? בכך שהפריט הזה, שהחלקיק הזה, מהבורג הכי קטן, ועד הגלגל הגדול, מתאימים לסרטוטים, עוד לא יצא לנו שום דבר. מבחנו של המתכנן, כשהגידו כל החלקים להרכבה, יורכבו. והמכונה אמנם תעבוד, אז מגיע הציון טוב מאוד. כמכלול ולא כפריט בודד. הקדוש ברוך הוא ברא בכל יום מה שברא, ביום השלישי את הצמחים, ברביעי את המאורות, וכן הלאה וכן הלאה. כל אחד כפרט קיבל את הציון טוב. אבל רק ביום השישי, משעה שהכל דפק, הכל עבד, זה קיבל את ציון טוב מאוד. המכונה יצאה לדרך. היא עברה את המבחן, מבחן המציאות. כלפי מה הדברים אמורים? כשאנחנו מסתכלים בעולם, בעולם כולו, אנחנו רואים דברים מופלאים. גם במה שהעיניים רואות, וכל שכן במה שהמכשירים מצליחים להראות לנו, מהמיקרוסקופ המראה לנו את החלקיקים הקטנטנים, עד הטלסקופ שמראה לנו את הגלקסיות והכוכבים האדירים. כל אחד כשל עצמו הוא מדהים. אבל מה שמדהים שבעתיים זה תיאום הפעולה של כל הגורמים. ישנו מדע חדש יחסית שנקרא אקולוגיה. של אנשים זה מחובר עם השר לענייני איכות הסביבה, מדברים על אקולוגיה. וחושבים שאקולוגיה זה מדע שעוסק בניקיון השטח או בבריאות הציבור. ולא היא. התחום הזה של המדע הוא תחום מורכב מאוד, והוא עוסק בקשרים וההקשרים שבין כל הגורמים שנמצאים בטבע. מה התלות ומה הזיקה. מפני שכל חלקיק בטבע קשור להרבה אחרים. להרבה. ואנחנו מכירים שתי סוגי תלויות. סוג אחד, שאחד משרת את השני. יש נותן ויש מקבל. לזה אנחנו קוראים סימביוזה. איזון הדדי. יש קשר אחד, שאחד רק לוקח. זה קוראים פרזיט. אבל אין דבר שהוא פועל בחלל ריק. רק לעצמו ורק בעצמו. זה לא יכול להיות. אין מציאות כזאת.
וכאן בא הפלא הגדול. ואנחנו חושפים אותו שבעתיים, דווקא איפה שיד אדם לא נגעה. ביערות העד, בדרום מזרח אסיה, או זה באפריקה, או בחלקים מסוגמים עדיין בדרום אמריקה. עולם שמכיל, אתן לכם רק לדוגמה, בצמחים לבד, הצמחים, עולם הצמחים כולל בינתיים 450 אלף סוגי צמחים. כשבכל יום כמעט חושפים עדיין היום איזה צמחון חדש, מי יודע איפה. פעם בבורמה, פעם בווייטנאם, פעם עדיין בברזיל. 450 אלף סוגים. שלא לדבר על בעלי החיים. ולכל אחד מהם יש שם וצורה ושוני מאחד לאחד. אז מגלים לנו מה חלקו של כל אחד בקומפלקס האדיר והמסובך הזה. הבריאה אומרת שירה. מה פירוש שירה? ודאי אתם מכירים חוברת, פרקי שירה. שירה. שירה זאת השלמות. שירה זאת הנפלאות. הנפלאות שבכל הנמצאים כולם. והיחיד שיכול להכיר בכך הוא רק האדם. היחיד שיכול להוקיר זאת הוא רק האדם. שום אחד אחר לא. האדם הוא אותו יצור שניחון בבינה יתרה. אותה בינה פירושו להבין דבר מתוך דבר. יש לנו כמה דרגות. חוכמה, בינה, דעת. המילה חוכמה זה אוסף של ידע. אדם הוא חכם יותר אם יש לו יותר אינפורמציה, ידע. בינה זה מלשון בן, להוליד. כשאדם מתוך מאגר הידע שלו ממציא דבר חדש, זאת בינה. בין אם זה ברמה תיאורטית, בין אם זה בטכנולוגיה מעשית. בינה פירושו דבר חדש, הולדת. והחלק העליון הוא הדעת. הדעת פירושו ההתחברות של הדברים אל האדם, אל המציאות של האדם, אל האני של האדם. למדנו האדם עץ השדה. יש דמיון בין האדם לבין העץ. וכן העצים שברא אותם אלוקים ביום השלישי של הבריאה, הם למעשה סוד החיים. מן הדבר האלמנטרי ביותר, החמצן. את כל החמצן של כדור הארץ, הצמחים מייצרים. אילו קלו הצמחים, היו קלו, גם החיים היו קלים. הכל היה נעלם. העץ מספק לא רק את האוכל, הרבה יותר חשוב, את האוויר לנשימה. אבל תראו, חיו אלפי שנים בני אדם. חכמים, לא יודעת משים, חכמים גדולים. וכלל לא הכירו את המילה חמצן. לא רק בשם, לא יודעת מה זה. כלל לא אדם בדעתם, ידעו, נרכבה בנקודות מסוימות, פלוגיסטון, המצאו מילה, אולי אתם בקים קצת בהיסטוריה של המדע. לא, חמצן. אבל שאדם צריך את זה. ודאי, ודאי שלא עלה בדעת איש לומר שהדברים האלה מיוצרים על ידי צמחייה. באותו תהליך נפלא שנקרא הפוטוסינתזה. שבו זמנית בבת אחת זה הפלא הגדול. ואותה פעולה עצמה מייצר הצמח את האוכל, את המזון. ובאותה פעולה הוא מייצר את האוויר. הלא מדהים. כלומר, הטבע נמצא כאן ביעילות אבסולוטית, שאין יעילות גדולה ממנה. הטבע הוא קמצן, אמר ניוטון. אילו השכלנו, אנו, להגיע להישגים טכנולוגיים ברמת יעילות כמו הטבע, הכל היה יותר זול.
הכל הכל היה יותר פשוט. אין את לבזבוז. שנים, שנים ארוכות, היו משוכנעים, תסתכלו בכל הספרים, שבתוך הים אין צמחייה. אם אין צמחייה, אין חמצן. אם אין חמצן, אין דגים. גם הדגים צריכים חמצן, ולהם יש דרך אחרת לנשום אותו. לא לפני הרבה זמן. זה היה עם גילויה של האונייה טיטניק, שחיפשו אותה מכל מיני סיבות, שוב יודע כמה כסף יש בפנים. כשהצליחו סוף סוף לפתח מכשירים, מצלמות, שירדו לעומק של למעלה מ-3,000 מטר, זה לחץ אטמוספרי אדיר שם, זאת הייתה הבעיה. נדהמו לראות דגים משוטטים בתוך הטיטניק. זה עמד בסתירה לכל התיאוריות. אם יש דגים, הווה אומר יש חמצן. איך הוא נוצר? מה הבעיה? אומר לכם. קרני השמש יכולות לחדור לכל היותר ל-200 מטר בתוך הים. יש כלל שהשתברות הגלים. ולעומק, בממקי הים, זה חושך. אם יש חושך, אין אור. אם אין אור, אין פוטוסינתזה. פוטוסינתזה פירושו יצירתיות מתוך האור. פוטוסינתזה. אז איך יש דגים? ואז חיפשו עוד, הסתובבו, ופתאום ראו שיש כן צמחייה. איך זה? חיפשו, חיפשו עם המכשירים, בסדמות, גילו לא רחוק משם גייזר. כלומר, מים חמים בוקעים מתחתית היבשה, אלה סוג של צמחים שיודעים לייצר את החמצן מתוך חום ולא מתוך אור. כלומר, כל שטח בכדור הארץ מנוצל. התפיסה ממש עד לפני 20, תפתחו כל ספר שיש לכם בבית. במעמקי הים מת. אין דגים, אין צמחייה. איך אומרים? שטח מוזבז. פתאום מתברר שיש צמחים ויש צמחייה. אבל מה? ניסו לבדוק את סוג הדגים שגדלים שם, את זה עוד לא הצליחו עד עכשיו. כי הדגים האלה גדלים בלחץ אדיר, זה 3,000 אטמוספרות. אף אחד לא יודע איך הם יכולים להחזיק את זה. זאת הבעיה. הכל צריך להימחץ שם. איך יצור חי יכול לפעול שם? הם אמנם מיוחדים, הם דקיקים, הדגים. אבל איך שהם נסים לעלות, אז הם מתפוצצים. כי איפה שאין לחץ הם מתפוצצים. כלומר, גם בתוך אותו עומק עצום, יש צמחייה בכל מקום. כדור הארץ מנוצל. וכל אותם דברים גורם מביא גורם, וגורם מזיל גורם, והטבע מסתובב במעגלים. לכן אם נגיע לאיזו פינה נידחת, אולי יש כאן אחדים שהיו תרמילאים במקומות נידחים. אתה רואה את הניקיון. הרבה יותר נקי מרחוב אלנבי או רחוב דיזנגוף. הרי לכאורה צריך להיות שם לכלוך של אלפי שנים. פסולת שאף עירייה לא נקטה אותו. אף אחד לא משלם שם ארנונה ואף אחד לא מנקה. איפה הכל? התשובה היא, זה פלא הפלאים. אין בטבע לכלוך. אין בטבע פסולת. אין בטבע עודפי ייצור. כולם בונים את כולם וכולם מזינים את כולם. זה הפירוש, כולם בחוכמה עשית. המילה חוכמה זה שני חלקים. כוח מה? כוח מה? כלומר, בכל אחד מיני היצורים יש כוח מסוים, שהכוח הזה הוא רק שלו, ויכול לפעול רק עליו. ולא יש את הכוח המוגדר לכוח אחר. כך בכל הסוגים. אתן לכם לדוגמה. יש יצורים מסוימים, פטריות, שקראו להם פרזיטים. הם גדלים, מה זה פטריה? פטריה זה יצור, צומח,
שהוא לא יכול לנוק מהאדמה. אין לו שורשים. וזה כבר נאמר בתלמוד. הם לא גודלים מהאדמה, לכן לא מברכים עליהם בורא פרי אדמה. רק זה הכל. איך הם גודלים? הם גודלים על עלים רקובים, על עצים רקובים, רק על דבר אחר. לכן יש סוג של פטריות שגודל על שורשים של צמחים, מתחת האדמה. לפעמים גם זה יוצא למעלה, מי שקצת מכיר. הם נקראו במשך השנים, ממתי שהתחילו ללמוד את הנושא, פרזיטים. הם חיים ויונקים ומוצצים את כוחם מן העץ. ולא לפני זמן רב, כאילו לא. זאת סימביוזה, פירוש. אותו עץ איננו יכול לקבל מינרלים מן האדמה. מסיבה מסוימת, השורשים שלו לא בנויים. אותה פטריה, היא מקבלת את המינרלים מן האדמה מסביב, והעץ יונק אותם דרכה לאחר שהיא איבדה אותה. היא יונקת מן העץ, אבל בו זמנית היא משמשת צינור שמאפשר לעץ גם לגדול. כלומר, יש לנו כאן שוב פעולת גומלין. בין לבין. זה הפירוש כולם בחוכמה עשית. האילנות כולם אומרים שירה. אתן לכם רק דוגמה קטנה להבין. על כל גרם של חומר, הנה יש לנו פירות וירקות. על כל גרם של חומר שהעץ ייצר, אם זה תפוח, אם זה אגס, גרם. העץ העביר דרכו 500 גרם מים. 500 גרם מים על כל גרם תוצרת. תבינו איזה עבודה עצומה העץ עושה. איזה עבודה עצומה. התהליך שבו העץ מעביר את זה ומעלה את זה, זה תהליך שנחקר רבות רבות בשנים. על עוד דבר פלא הוא. אנחנו מכירים עצים של 10 מטרים, 20, 30, יש גם עצים של 130 מטר. איך המים עולים כל הזמן עד קצה העץ? וזה לא רק ה-130 מטר, זו טעות. בדרך כלל עומק השורשים די דומה לגובה העץ. לכן אותה טיפת מים צריכה לעבור איזה 150-170 מטר, או בעץ רגיל 60-70 מטר, ממעבה האדמה עד צמרת העץ. איך זה? הלא, זה נוגד את כל חוקי הכבידה, אשר הכל יורד למטה. זה תהליך מאוד מאוד מורכב. איך העץ סופג ואיך זה עובר בפנים, מינימית אחת לשנייה. והדברים שנחקרים, מגלים עדיין, כן, עדיין, חידושים עצומים במופלאות שבמבנה רק של זה. עכשיו, אם נתבונן רק במה שרואים על השולחן, כל פרי הצבע שלו וכל פרי הטעם שלו, ובעולם של ימינו שהפך להיות כפר גלובלי אחד קטן, יש את כל הפירות, כל השנה, שכל קצבי תבל. ואז מתברר דבר נפלא. יש פתגם שאומר שאדם הוא החיה היחידה שאוכל את הכל. החיה היחידה שאוכל את הכל. בטבע זה לא כך. כלומר, אם תצאו אל הטבע, איפה שגדל האננס או המנגו, וכדומה, תראו שבאותו מקום זה משמש אוכל לחיות מסוימות, שהן אוכלות רק את זה. זה הפרי שלהם. בעוד שהאדם חופשי לחפש לו מאכל מכל אשר יחפץ, אצל החיות זה לא ככה. לכן אין ביניהם ריב. כל חיה אוכלת צמח מסוים. וכל חיה וכל ציפור תולעת מסוימת. אנחנו יוצאים בבוקר ורואים שהציפורים מטיילות, ונדמה לנו שכל הציפורים אוכלות אותו דבר. כולם מסתובבות עם המקור, בתוך האדמה, מגרדות, מחפשות, נדמה שזה הכל אותו דבר. לא, רבותיי. פעם לא ידעו את זה, גם לא יכלו לדעת את זה. אף אחד לא נכנס לה בתוך הפה לתולעת, ולא לציפור. עם המכשור המודרני, אמצעי הצילום, מתברר שכל ציפור
מחפשת תולעת אחרת, וגרגיר אחר, ויסבון אחר. והיא יכולה להסתובב חצי שעה, והיא לא תגיד, טוב, אין את זה היום, ניקח משהו אחר. היא לא בנויה לזה. היא ננעלת. כלומר, דווקא את האוכל הספציפי שלה, את זה היא תאכל. זאת הייתה טעות במחשבה פעם, כי לא היו אמצעים לדעת שיש תחרות בטבע בין מין למין. אין תחרות. מפני שלכל מין יש משהו מוגדר. עולם הביולוגיה של פעם, עולם הזואולוגיה של פעם, אמצעי מחקר היו מאוד מאוד נחותים. לכן חשבו שהחיות נאבקות. לא. כל אחת יש לה מנה שלה. אפילו אצל נמלים. כל אחד והמציאות שלו. אני אתן לכם דוגמה. יש ציפור ים, שחף. אני גדלתי כאן לא רחוק בבת ים, והייתי רגיל בחורף בייחוד לראות אותם. הציפורים טסות, ואז הן צוללות. פתאום הציפור צוללת לים ותופסת לדג. ועוזרת לקן שלה, לגוזלים שלה. עכשיו התברר דבר מעניין. יש 11 כאן בישראל, 11 סוגים של שחף. במבט רגיל הם נראים אותו דבר. אבל אנשי המחקר ראו הבדלים ספציפיים בין כל מין למין. תת מין קוראים לזה. עד כאן ידוע מזמן. מה שלא היה ידוע, ולא יכל להיות ידוע, שכל אחד מאותם ציפורים, מאותם שחפים, אוכל דג מסוג אחר. וכשאנחנו רואים אותם טסים בשמיים, אחד טס דקה ואחד טס 3 שעות. ציפור אחת תעופף דקה, תגלה את הדג, תסלול, תתפוס אותו, תחזור הביתה. השנייה, רבע שעה. השלישית אולי שעתיים, הדג הזה לא נמצא כאן, לא הגיע. היא לא תגיד במקום, אין במקום, היא לא בנויה. היא תחכה בסבלנות ותעוף. אני לא רוצה להיכנס כרגע לפרטים, כי זה לא מה הנושא. את המופלאות שבדבר הזה, שעד עכשיו לא הבינו. היא טסה גבוה, קילומטר, 2, לפעמים אפילו 3. איך הוא רואה מלמעלה איפה הדג? אנחנו לא מסוגלים. יפה. תאמרו, יש לה עין טובה. זה גם נכון. יש בעיה הרבה יותר קשה. איך היא מזהה את המיקום? היא צוללת בקו ישר ותמיד תופסת, תמיד בול. איך היא מזהה את המיקום? מה הבעיה? קוראים לזה השתברות גלי האור. כשאנחנו מסתכלים, תסתכלו אחר כך בבית, אפילו בקערת מים. תסתכלו בבריכה. כשאתה מסתכל למטה ורואה מטבע, או חפץ כלשהו, בתחתית הבריכה הוא לא שם. כי קרן האור משתברת ככה. יש לזה עיקרון, השתברות גלי האור, היא הולכת ככה. החפץ נמצא במקום אחר. כלומר, המוח של אותה ציפור צריך להיות מתואם בתחשיב, לזהות אותו במקום המוגדר שלו. ולומר, לחשב את סטיית האור. יש כאן בעיה עוד יותר קשה. מי שהתעסק פעם בבליסטיקה יודע את זה. כשאתה יורה, בין אם זה עם רובה, למטרה נוסעת, אתה חייב לקבל מתחון של מהירות, קדימה. אם אתה תראה לאיפה שזה עכשיו, כשהכדור יגיע לשם, החפץ כבר יהיה קדימה. עליך לחשב את מהירות הנסיעה, ולקרוא מזה נקודת מפגש דמיונית. בתותחנות על אחת כמה וכמה בגלל המרחקים. עד שהציפור מגיע, הדג כבר לא נמצא שם. כלומר, היא חישבה בו זמנית את נקודת הצלילה, קצת יותר רחוק, לפי מהירות נסיעת הדג, והמרחק שלה מלמעלה. נו רבותיי, נראה אדם אחד שיודע לעשות את זה. תביאו את הפרופסור של המתמטיקה, את אלוף התותחנים, אף אחד לא יודע לעשות את זה. בקושי מחשבים יודעים לעשות את זה. ואם היא לא תדע, היא תמות. כי אוכל אחר אין לה בעולם.
כלומר, הכל מתואם בו זמנית, פירושו, והנה טוב מאוד. טוב מאוד פירושו, כל האפרט עובד. כל האפרט עובד בצורה מדהימה. איפה שאדם לא מתערב כמובן. איפה שאדם לא מזיק, האדם יכול להרוס את הכל. וזה עושה כל העולם היום באפקט החממה. בהתחממות, בהרעלה של נהרות, בהרעלה של אדמות וכדומה. אבל בעצם הבריאה, היא כולה בנויה בצורה שלמה. ואם אנחנו יושבים כאן מסביב לשולחנות ארוחים, שבת אחים גם יחד, בחגם של האילנות, חגם של ישראל, אומר לכם איזה רעיון שעלה בדעתי. שבעת המינים משתבחה בהם בארץ ישראל. הרבה זמן חשבתי, למה דווקא אותם שבעת מינים? בתנ"ך מוזכרים בערך 30 מינים. ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. דבש זה התמר, דבש תמרים. סתם מינים, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מביא אתכם לארץ, ארץ טובה, ארץ זבת חלב ודבש, ויש בה שבעה מינים. אז אני אגיד לכם שוב באותה הסתכלות על הנפלאות של הצמחייה. בואו ותראו בבקשה. יש פירות, וכמעט כולם כאלה, שהם גדלים בבודדת. תפוח, אגס, כל תפוח כותבים בזמן אחר, מפשיל בצורה אחרת, אגס, בודדת. יש אבל פירות שהם גדלים גדולים, אבטיח, אבל הוא בודד. מהי מהות של עם ישראל? אמר הלל הזקן, אם אין אני לי, מי לי? היהדות שמה בראש מעיינה את היחיד, רבותיי, את האדם. לפיכך נברא האדם יחידי ללמד שכל אדם שקול כנגד עולם שלם. היהדות החשיבה את הפרט, אם אין אני לי, מי לי? אבל רבותיי, שאני לעצמי, מה אני אמרי לזה כזה? כלומר, יש כאן שילוב של שני גורמים, גם האני וגם הציבור. וזה הפירוש, ישראל עריבים זה בזה, מה שלא קיים בשום עם ולשון, בכל תולדות עמנו, וזה סוד קיומנו. בואו נתבונן לשבעת המינים. כל גרעין של חיטה הוא עצמאי. אם נשתול אותו, גודל צמח, חיטה. אבל היא לא גודלת בבודדת. צרור, החיטה זה צרור, 30-40 גרעין. שעורה אותו דבר. גפן אותו דבר. כל גרגיר, כל ענב הוא יחידה בפני עצמה. יחידה בוטנית מושלמת, אבל היא לא גודלת בבודדת, באשכולות. רימון, אותו דבר. כל גרעין הוא עצמאי, אבל הוא עטוף, הוא אשכול. גם התמר. כל תמר הוא יחידה אחת, אבל הוא בא רק באשכולות. לא גודל בודדת. אבל דבר אחד הפריע לי הרבה שנים. על התאנה זה לא עבד. התאנה היא בודדת. זה לא הסתדר לי בנוסחה. עד שהגיע לידי חוברת שכתב הפרופסור הגדול של התאנים המומחה בישראל. והוא אמר דבר מאוד יפה, מדהים אבל. כשאנחנו רותחים את התאנה, יש בפנים שערות כאלה, נכון? אתם יודעים רבותיי, כל שערה היא פרי. כל אחת מהשערות היא פרי. למה? אני אגיד לכם. בבוטניקה אנחנו מגדירים פרי כי יש לו אבקנים ואלי. אתם זוכרים ודאי עם בית הספר, כל פרח על העץ יש לו אבקנים ואלי, ומזה נוצר הפרי. בכל שערה כזאת בתוך התאנה יש לה בפנים ברמה
ממש ממש מיקרוסקופית, אלי ואבקנים. על כן בחינה בוטנית כל שערה. אם כן, זה תואם רימון. כל תנה קטנטנה היא מצבור של 500, 600, 700 פירות. זה הקדוש ברוך הוא אמר. אני מביא אתכם לארץ, אבל אתם תוכלו להתקיים בה רק אם תחיו כמו חיטה ושעורה וגפן ותאנה. אם כל אחד קודם כל ידאג לעצמו, אם אין אני לי מי לי, אמר אלי הזקן, ולא ישליך את עצמו על מישהו אחר, ולדעת להעריך את ערכו של כל אדם ואדם, בניגוד לתפיסות פשיסטיות בימין ותפיסות קומוניסטיות בשמאל, שלקחו את הציבור ולא את היחיד. זה הצד השווה שבפשיזם והקומוניזם. הציבור, החברה, היחיד הוא אבק אדם. היחיד נועד רק לצורך קיומה של החברה. כך אמרו אותם שתי תיאוריות אדירות. היהדות אמרה, חברה נועדה לטובת האדם. העיקר הוא היחיד, כל החברה היא לטובת האדם. אם אין אני לי, מי לי. אבל שאני לעצמי, מה אני? אל יהיה האדם אגואיסט. אל יהיה האדם דואג לעצמו ורק לעצמו. אלא, כוחו של עמנו בשילוב שני הגורמים. גם הדאגה והחשיבה והחשיבות של האחד והיחיד, וגם התמסרות היחיד לצורך החברה כולה. זה מרומז לדעתי בשיבת המינים.